יותר מסובך או יותר מדורג. אני אומר, עד א', צריך לשים לב היטב אם זה כל הראשונים, אני כבר לא זוכר את המאמר, באמת זה היה לפני הרבה שנים. עכשיו ברור שזה כל הראשונים. מה זה? עכשיו ברור שזה כל הראשונים, כי פשוט מעביר את זה משנה אחת. לא, אני יודע, אבל האם הראשונים, לא, כי לפעמים, האם הם הראשונים מתייחסים זה במפורש ככה? אני לא, לא, אז בסדר, אוקיי, לא, אז בסדר, אין בעיה, אבל, אז זה לא מוחק את הראשונים, הרי חוקר לא רוצה להגיד, במובן, אין לי יומרות להחליט, כאילו, זה לא עוקר את כל מה שעשו אחר כך. אני רק אומר, אם אתה רוצה להבין את מה ברבי התכוון, מצוין. אחר כך אנחנו נלמד את הראשונים כדי להבין מה הראשונים אמרו. זה בסדר, לראשונים הייתה עמדה, לראשונים הייתה פרשנות, היא פרשנות שחשובה לי הרבה פעמים כדי להבין, לפעמים היא לא מועילה לי מכל מיני סיבות טכניות, אבל אין פה שום יומרה, אנחנו לא חד-מימדיים, נכון? אנחנו לא אומרים, אנחנו באים להחליף את עולם הישיבה במובן, את עולם הלימוד המסורתי. אין שום סיבה להגיד, אנחנו, משם אנחנו ניזונים. כל מה שצריך להבין זה לדייק במה התכלית שלנו. התכלית שלנו זה להציב כלים, וזה לטעון שכלים פילולוגיים, היסטוריים, כן, ומסוג כזה או אחר, מסוגלים לספק לנו נגישות לידע שלראשונים לא היה אותו. זה אני כן מוכן להגיד. עכשיו, זה לא הופך את כל מה שהראשונים עושים לחסר משמעות. אני עדיין נלמד מה הראשונים חשבו על זה. בסדר? ואפשר להמשיך להתווכח. אולי הטענה של נאה לא מספיק משכנעת, וזה גם בסדר. אבל זה, אבל לטעון אפריורי, כן? לטעון אפריורי שלא יכול להיות שיהיה לי טכניקה, כן? כלי עבודה שהוא יכול לחשוף לי דברים שהם לא ידעו, אני חושב שלא. למשל, טוב, אני לא הרבה בדוגמאות, אבל כן, יש יומרה, יש בהחלט יומרה. אני לפעמים אנחנו רואים שהתנאים עצמם, סתם, אני דוגמה שלימדתי בשבת, איסור קריאת כתבי הקודש בשבת. כן, תסתכלו, המשנה והתוספת, יש לנו התנאים נותנים הסברים שונים. אז כנראה שלא היה הסבר מוסכם, נכון? עכשיו, אם כך, אופ, פתאום אני מגלה שבקומן יש את אותו איסור, ואני יכול גם לבסס את האיסור לפי טקסואן. אז מה הבעיה לטעון שהיה הלכה מסוימת, הייתה נורמה מסוימת, שהייתה מוכרת, כן? בשלב מסוים שכחו את הרקע שלה, או שהיה שינוי, או שינוי אידיאולוגי, שככה הרקע ככה לא איזה הסתדר, ויצרו הסברים חדשים. ותורה מתחדשת בכל יום, אני לא רואה בזה בעיה מהותית. אני גם חס וחלילה לא מוחק, כן, קולות אחרים. תורה מתחדשת בכל יום, כאילו אולי יש עוד הבדל בין העולם המחקרי לעולם הישיבתי. דיברת על עולם הישיבה כלימוד הישיבתי שתופס את תורה כמערכת קיימת וזה. יש משהו בעולם, בלימוד הישיבתי שמניח גם שיש, שהיא תורת חיים, או מחפש את המונחים היותר מדויקים לזה, אבל אומן, יש לתורה רעיון שהוא אמת ברמה כזו אחרת, יכול להיות רעיונות שהתפתחו, זה כבר כאילו דברים שלא היו נאמרים לפני 10 שנה, אבל נניח, נגיד, גם אותם נגיד, שרעיונות שהתפתחו במהלך הדורות, ודורות שמים מהדורות רעיונות חיים, אבל אני כל, כשאני לומד תורה, אז אני מניח אוטומטית את ההנחה הפרטקטואלית שכשיש פה אור, אמת, איך ש... עכשיו, הלימוד המחקרי לא תמיד שם, עכשיו, גם פה, כשאני אומר להניח שמשהו מבוסס על, על טעות כתב יד או על כאילו טעות בהבנה היסטורית, אז אני כאילו קצת, אני לא חייב, אבל אני עלול קצת לאבד את זה. אז כאילו, אני שואל איפה אתה, בתוך הלימוד המחקרי, אם אתה מרגיש... אז אני אגיד לך את ה... ככה, באופן עמוק, ו... תראו, יש כאן שני דברים עקרוניים. דבר אחד, יש פה עניין של יושרה אינטלקטואלית. כלומר, כמה באמת חיפוש האמת חשוב לנו. ואם, למשל, יש לדברים ברורים שפשוט טעויות, שאתה יודע, השכל הישר מורה לנו שהם טעות, כן? טעות שיבושים, נוסח, דברים כאלה, אז אין לי סיבה, זאת אומרת, שוב, אני יכול להבין עבור אנשים מסוימים בשלב מסוים, זה הופך להיות משמעותי, אבל זה לא מה שאמר לנו אותו חכם, אותו רב, בסדר? ופה אני חושב שאנחנו אנשים, אנחנו חיים בעולם, כן, אני לא יודע מה את דעתכם על תורה ומדע, אבל נראה לי שאנחנו, בגדול, ההנחה שלנו היא שלא ייתכן שדברי אלוהים
יעמדו, יסתרו את האינטואיציה הבסיסית של, או את היושרה האינטלקטואלית וה... יש לנו כלי ניתוח, יש לנו דרך לדעת ידע מסוים, זה הדרך שבו אנחנו יודעים על העולם, כמו שאנחנו, בקיצור, כמו בכל תחום אחר, אז למה שזה לא יקרה כאן? אז זה ודאי לא בא לערער, כן? וודאי להסתתר מאחורי אי חוסר ידע כדי לבסס לי את התורה שלי, בעיניי זה עלוב. בסדר? זאת אומרת להפך, התורה היא בכל חוזקתה, כאשר היא מובנת, והיא לא פוחדת מחשיפת הידע כמו שהיא. זה באופן, זה דבר אחד. עכשיו יש כאן שאלה עמוקה למה נותן משמעות למה שאני עושה. ופה, לכן הסיפור החוויה שלי, אני חושב שהוא, כלומר מבחינתי הוא משמעותי, בגלל שכשאני לומד לימוד שהוא סגור, כלומר הוא מניח כבר את ההנחות שלו וכבר הוא מערכת שהיא סגורה, אני לא באמת רואה מה קורה, אם אני, כלומר איפה יד, איפה כשאני רוצה באמת לדעת מה האידיאולוגיה ומה השקפת העולם ומה היו המניעים והכוחות, זאת אומרת הרעיוניים שבאו ועיצבו את הדברים, אני צריך באמת להקשיב לאנשים האלה, אני צריך להקשיב ולראות כמה הייתה התרחשות. אז ההתפעלות הדתית שלי מגיעה דווקא מתוך העוצמה של החכמים לבוא ולייצר מתוך המחויבות הדתית שלהם, לייצר דברים ולהתאים אותם ולעשות את כל זה. כלומר, זה שיש לנו איזה דימוי הרבה פעמים שמערכת סגורה כאילו שהיא תתפרש בצורה סטטית כזאת מעל והיא לא תלויה, היא כאילו יותר מושלמת, זה נראה לי קצת ילדותי. זאת אומרת להפך, איפה אנחנו מזהים עוצמה דתית, איפה אנחנו מזהים רעיונות כשאנחנו רואים אנשים פועלים ושותפים להתרחשות הזה. כן? רצית לשאול? לא, אז לכן אני אומר, פשוט צריך, זה סוג של סוויץ', כן? סוג של סוויץ', אני לא, אלא אם כן אתם תנסו, אני אשמח לשמוע, אבל אני לא רואה פה איזשהו איום, אני לא רואה פה איום על, אני כן רואה, תראו, אני אגיד לכם מאוד בכנות, אפשר לראות איום למשל על ההלכה, כי זה נכון, אם אני כותב שנטילת ידיים, חכמים בעצמם, לא צריך אותי, חכמים בעצמם ידעו שנטילת ידיים זה נושא בעייתי, כי אם זה תקנת חכמים, ואם אנחנו רואים שזה תקנת חכמים שיש לה נניח, שדומה למשל לפרקטיקות יווניות, כמו שאפשר להציע, או שהרבה מפרטי ההלכה, כן? או שברכות השחר הן דומות לפתגמים יווניים, אז אני צריך תיאולוגיה, כמו שאמרתי לך קודם, אני צריך תיאולוגיה של הלכה, שכאילו תגיד, לא משנה למה זה נוצר מלכתחילה ומאיזה הקשר, ושלא עשני אישה זה פשוט ציטוט של פתגם יווני שיש לו, אז צריך להיות מאוד, עם תיאולוגיה מאוד ברורה כדי להגיד, לא, אני מקיים את ההלכה כמות שהיא. זאת אומרת, יש קשר היסטורי בין גישות מחקריות לתלמוד לבין גישות יותר, נקרא לזה ליברליות בתולדות ההלכה. זה לא קשור בכלל לא למחויבות לתורה ולא למחויבות לעבודת השם. אלה מערכות אחרות לחלוטין. אבל כעניין היסטורי, זה נכון שזה, אין מה להגיד, כשאתה חושב על למה, על איך הדברים התגלגלו, אז זה נותן לך קצת, הייתי אומר, מה? אולי אני קצת דוגמה בדברים הנמזים. בבקשה. כשאנחנו עמדנו מסכת מכות, אז דיברנו על השינוי שחזל ולחזל, התלמדנו אם יש לזה מקורות בתורה, אבל בוודאי זה חזל, בנוגע לתפיסת העדות, שיש קאט של עדות ושהעדות, שהעדים הם קדמים משמעותי בבית המשפט, והם בעצם התובעים, הם יוצרי הדיון המשפטי, אז דיברנו על התפיסה הזאת כתפיסה משמעותית, שבמידה רבה זה אומר לנו משהו, אבל בלי קשר למה היא אומרת לנו, כתפיסה משמעותית של חזל סלש התורה, שאני... לא, אז התפיסה הזאת קיימת. התפיסה הזאת קיימת, היא התפיסה שהתבססה, נניח שאנחנו מקבלים את הניתוח הזה, היא התפיסה שהתבססה בסופו של דבר אצל החכמים, נכון? והם דחו תפיסות אחרות שהיו קיימות, כלומר שאנחנו יכולים לספר לא על מערכת, כלומר התורה וחכמים, כאילו יש לנו איזה קו רציף, אחיד ויציב, שאנחנו, לא, אבל בעצם אני יכול להגיד את אותם דברים, את אותם הרעיונות, אבל לשייך אותם לאנשים ולדמויות שפועלות בתוך ההיסטוריה מתוך האמונה הזאת. בסדר? מתוך התפיסה הזאת. הם באים ודוחים ויוצרים מערכת מיוחדת
ובסופו של דבר יש, אפשר לתאר את זה שוב, בשפה שמה שהיא נותנת לנו, היא נותנת לנו בקרה ומחייבת אותנו לקחת אחריות. וזה, אני חוזר לעניין הזה. זאת אומרת, אני צריך לשאול את עצמי מה הגיוני, מה סביר, מה משתלב בצורה הכי הגיונית בעולם שבו חכמים חיים, במסורות שבו הם עובדים, באופן שבו הם לומדים תורה וכו' וכו' וכו', ומאוד להיזהר מהאנכרוניזם, כן? כל הזמן, כן? והגישה הישיבתית שמנסה לבנות קונסטרוקציה כזאת של מה התפיסה, כן? היא הפחד המיידי שלה, החשש המיידי זה מאנכרוניזם, כלומר שיש לי את ה... כלומר, אני מתמזג בתוך המערכת, ואז את ההנחות שלי שאני אפילו לא עשיתי להם אקספליקציה, אפילו לא אמרתי אותם במפורש, אני מטיל אותם על העולם של החכמים. רגע, ברגע שאתה מודע עד כמה התהליכים, עד כמה יש התרחשות, אז גם אתה כצופה הופך להיות חלק, ואתה יודע לנסות לצמצם את עצמך בעניין הזה. כן, אז זה קצת אמירה חסידית. אולי אפשר כאילו שרגע, חבר'ה יחלקו עליהם. אני כאילו, אני גם קצת כאילו מחלק הרצוג, וגם היה לנו רמב"א כזה, עם הרב תמיר היה חבר חנן, רבי יעקב מאיר, קיצור, אז אני קצת כאילו... בדיוק כתב לי פה מייל, איך לפני בתחילת השיעור, כן. אז יצא לפגוש בשנה, שנתיים האחרונות, באמת הרבה כאלה דברים. והתחושה שלי אפשר לחלוק את זה, אבל זה כאילו הבוטם ליין של השיעור, השורה התחתונה, הסיפור שבסוף פותרים אליו במחקר הפעמים, בסוף כאילו, נגיד את זה כאילו פירות באושים, הכוונה היא כאילו, זה עצוב. זאת אומרת, הסוף הוא קצת מדחדה, כאילו התורה, כאילו כל הזמן, כל הסיפור של התורה בסוף, הרבה פעמים נראה יוצא קצת הרבה פעמים אחור. עכשיו, למה? אני לא מבין את הדימוי, אני אשמח לדימוי, אני אשמח להבהיר את הדימוי. אחור, לא, אחור, לא, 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 אני לא מדבר על טועל האמת. אחור, אני מתכוון, לא, בכלל לא טועל האמת. אני מתכוון אחור, במובן, כאילו שזה עצוב, כאילו, כל דור לקח, עיקם, שינה, לקח, נספות, נשם. כל דור לקח, שינה, עשה ככה. שים לב, זה עניין של טון. בסדר? שים לב, זה עניין של טון, וזה אולי עניין של טעם, נכון? כשאנחנו אומרים את זה ככה. אז לכן אני אומר, יש כאן שתי רמות. יש כאן רמה אחת שבאמת ברמה הבסיסית, תראו, כשאני התווכחתי עם הרב ליכטנשטיין, אני פשוט רציתי להגיד לו, תראה, יש כאן עובדות, עובדות. האם אנחנו יכולים לדבר על עובדות מסוימות שהן רלוונטיות? האם אנחנו יכולים לדבר על זה שכשאתה לומד את הבבלי, אז יש סתם התלמוד פשוט, כן. אפשר לזהות שהוסיף פרשנות שהיא... כן, וכו, זהו, עכשיו, זה... עכשיו אני אתן איזה דוגמת, נגיד מעולם הפסיכולוגיה, בנה עומד מול פסיכולוג, ונגיד אולי פסיכולוג פרוידיאני, לא יודע בדיוק מה, והוא מספר לו את הסיפור שלו, ואז הוא מתחיל לאט לאט עם הסיפור הפסיכולוגי, למצוא מניעים שלו, למצוא מנגנוני הגנה שלו וכל מיני כאלה דברים. כשבפועל, שוב, אם הוא היה הולך לאיזה מישהו, נקרא לזה יותר בצדיק, נקרא לזה, זאת אומרת, מישהו בראש יותר חיובי, יכול להיות שהוא היה לוקח את אותם עובדות וכאילו רואה אותם אחרת. עובדות, זה מה שאני רוצה להגיד, עובדות זה הרבה פעמים העיניים שבאים איתם. כאילו, והרבה מאוד פעמים בסוף העיניים הם, נגיד היה לנו שיעורים הראשונים, שאתה כאילו, בעצם זה היה דחכים, שורה תחתונה, אתה רואה כאילו מחלוקות בין ראשונים, וזה דחכים כאלה, וכל הזמן אני מרגיש כמו בן אדם שהולך לפסיכולוג פרויד, ואז כאילו הוא רואה בו כל הזמן רע, נקרא לזה, כי כל הזמן כאילו אומר לו, לא, הסיפור שלך זה סיפור שלך. הדימוי שלך טוב והדוגמה שלך היא טובה. זאת אומרת, פה אני מזדהה איתך לגמרי, פה אני אגיד בכנות, זה סוג הדברים, עכשיו, שאני מאוד לא אוהב. אפשר להחליט איזה סיפור לספר ואיזה תיאור, ואתם יודעים, כששומעים רדיו, חס וחלילה לפעמים, באמת, זה מעצבן לשמוע רדיו, כי אנשים, למשל, במקום, אתה שומע פרשנים, שבמקום לדבר על איזה ויכוח אידיאולוגי, נניח בין שמאל לבין ימין, הופכים את הכל לפוליטיקה וסכסוכים, ואתה אומר, כעומק הבן אדם, או להפך, כן, כשטחיות הבן אדם, כך שטחיות הסיפור שהוא סיפר. אני לגמרי מסכים לך, ועדיין אני אומר, שזה לא קשור לשאלה,
איזה, כלומר, לבחירה עקרונית, כן, לספר, ללמוד את הדברים מתוך מחויבות לאמת ההיסטורית, מתוך הבנה שישנם תהליכים, כי ממילא, זה מה שאנחנו עושים, אנחנו לומדים. זאת אומרת, מהי פעולת הלימוד? פעולה פרשנית, אנחנו מנסים להבין את המקורות, ואנחנו מנסים, בדבר ראשון, להפעיל את מרב הכלים שלנו, ולהבין אותם בצורה יציבה. ואגב, אחד מן הדברים שמחקר עושה וישיבות לא עושות, התפיסה שידע מצטבר ונבנה, כן? זה המחויבות שלי, אני כותב ספר, אני מתווכח עם קודמיי, מציע משהו אחר, עכשיו מישהו אחר ידחה אותי, אבל הידע מצטבר, זה לא כל פעם נקודות, כי אם אתה מדבר על, אם העניין הוא עניין פסיכולוגי, ושוב אני מסכים איתך לגמרי שאנחנו לא, כלומר, גישות כאלה הן לא טובות, אבל אם בסופו של דבר אנחנו שואלים, אם השאלה היא מה ייתן לי בסופו של דבר תחושה של רוממות, זו שאלה אחרת, אתה באמת זה לא, אנחנו לא מדברים על זה, אבל אם השאלה היא איך אנחנו לומדים ומבינים את הטקסט בצורה הכי טובה, ואיך אנחנו מתקדמים, תראו, אני פעם ראיתי במאה שערים, אני ביאס אותי ביותר, ראיתי במאה שערים ספר מרב סניגרה, ככה כתוב, ככה קוראים לספר. למה, מה זה מרב סניגרה? כלומר, נופלים התקרות, 100 שאלות מצוינות ששאלו תלמידים בבית המדרש. עכשיו, כל כך הרבה אנרגיה אינטלקטואלית שלא נבנית, כן? שלא נבנית לכלל איזושהי הבנה שיטתית, סדורה, ששוב, והעולם האקדמיה נתן לנו כלים לעיון הסדור הזה. עכשיו זה נכון, יש לי חברים היסטוריונים שיעסקו בשטויות, יש לי חברים שיחפשו, יקראו את המוראים ויחפשו את הסכסוך או את הדברים הזה. אני לא אוהב את זה, אני מנסה לעסוק בהלכה ובתהליכים הגדולים שעיצבו את ההלכה, ואני חושב זה באופן ספציפי העיסוק שלי, וזה לא קטן בכלל, זה גדול מאוד. זה גדול מאוד, זה כאילו, אנחנו פה, סתם, אני חוזר לדוגמה שהבאתי לכם, אנחנו במדינת ישראל חושבים על תולדות, אנחנו חושבים על ההלכה, או למשל, אנחנו חושבים על ההלכה, כן, כדבר שאנחנו מניחים, הנה ההלכה, כמערכת, אפשר להקים מדינה, לעשות מדינת הלכה, סתם, זו שאלה נכון חשובה, מבחינתנו, מבחינה ערכית, אבל אני אומר, שימו לב שכל ההלכה נוצרה, לא כשישראל היו ריבונים, לפחות לפי הנתונים ההיסטוריים, אלא כשהם היו נשלטים על ידי הרומאים. זאת אומרת שהמערכת ההלכתית שיש לנו במשנה לא נועדה להיות מערכת הלכתית עצמאית, אלא היא נועדה להיות מערכת משפטית משלימה. זאת אומרת שיש לנו, אף אחד לא הורג, הדיונים האלה הם דיונים תיאורטיים. עכשיו, ברגע שאתה חושב על זה ככה, אתה מקבל יותר כלים הרבה יותר מורכבים, כי ההיסטוריה מספקת לנו את המורכבות הזו של, של, ה, של ההתמודדות עם, עם הערכים והמשמעויות של מה שאנחנו עושים. זה, אתה צודק, ברגע שמה שאני עושה לא מכוון למדיניות, לערכים, למטרות חברתיות, למטרות דתיות, אז חבל על הזמן, וזה אין בזה לא מחלוקת. כן. זה השאלה הכי בנאלית, ואתה חוק על אחת מוצא, מגיע במקום הישיבתי, אבל באמת מעניין אותי, כי למדת בישיבת. השאלה אם הישיב שלך עכשיו בעצם מביא, פתחת את הלימוד תורה שלך, ואתה עכשיו משהו שאתה לומד תורה, או יש לנו תורה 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 אבל כן, לא הייתי, אני אגיד לך את זה בצורה הכי כנה, לא הייתי עושה את זה אם לא הייתי חושב שזה דבר שהוא משמעותי לי באופן אישי ברמה הדתית. ושוב, יש לזה נפקמינות, יש לזה נפקמינות על תפיסות עולם דתיות שלי וכולי, אני לא מנתק את זה, זה לא סתם, הנה אני עכשיו מתפרנס מלחקור כי אני יודע איך לנתח משנה. לא, אני באמת חושב את זה, והנה אני כאן, כי אני חושב שיש לזה ערך לא רק אישי, אלא אני חושב שיש לזה גם ערך חינוכי, חברתי, אני חושב שזה יכול לתת לנו שפה מתוחכמת כדי לקדם את הלימוד, וכדי להיות עוד הפעם מתוחכמים יותר באופן שבו אנחנו מבינים, לא להיות, הרבה פעמים שוב, אתם יודעים, אתם נמצאים בישיבה ומייצרים שפה פנימית שאנשים בחוץ פשוט לא מבינים אותה. בסדר? והשפה המחקרית נותנת לנו איזה מרחב שבתוכו אנחנו גם חושבים על החכמים. חלק מרכזי ממה שאני עושה זה לחשוב על החכמים כחלק מן העולם שלהם, ואיך מה שהם עושים מגיב, משפר, מתמודד עם העולם שבתוכו הם נמצאים, באופן קונקרטי, כן? ולא סתם באופן כאיזה משהו, וגם נותן לנו את הכלים לחשוב על זה בצורה. אז תודה רבה על השאלה הזאת, ותן רבי מאיר להמשיך את ה...